רוצים לאתגר את עצמכם קצת יותר? להפוך את הטיול שלכם לבאמת חוויה? טרקטרוני שילה, זו הכתובת שלכם. בטרקטרוני שילה תצאו עם מיולים מקצועיים לשטח הפתוח של נופי שילה. תכירו את הנופים המדהימים של נחל שילה, תתרדבו מהמים הזכים של מעיינות ההר ותרגישו מה זו חוויה אמיתית. במהלך הטיול תוכלו להבחין בשלל צמחים וחיות המאפיינים את המקום. הטיול נערך בליווי מדריך ומתאים לכל המשפחה. ניתן לצאת בקבוצות או ביחידים. אין צורך בידע מקדים, רק תבואו, תתניעו ותיסעו. לקבוצות וועדי עובדים ניתן לשלב פעילויות ODT, כניסה לאתר שילה הקדומה, ארוחות שטח מפנקות ועוד היד נטויה. כמו כן, במקום קיימים שולחנות פיקניק, פעילויות פיינטבול, אתרי ארכיאולוגיה ועוד מגוון מעיינות באזור. וכל זה במרחק נסיעה של כ-40 דקות מירושלים ומתל אביב. אם כל זה לא תבואו,